שלום, אני זה כאילו קצת חדשה ביוטיוב, וחברה שלי עוד מעט תצטרף ואנחנו באנו לעשות כאן כל מיני סרטונים ודברים בשבילכם. והסרטון הראשון יעסוק באחד, איפור לערב, ושתיים, איפור לבית ספר בלי שאף מורה תצליח לזהות את זה בחיים. אוקיי, עכשיו אנחנו נתחיל לזה ככה. אנחנו נתחיל מהאיפור לערב, צלליות כאלה. כזה לשפתיים, כזה עיפרון, טוחן, ופה יש לנו מלא איפור, אני כבר אגיד לכם באותו משך זמן. שנייה, אני אנסה לקרוא לחברה שלי. שנייה. אוקיי, חברה שלי תכף מגיעה, ועכשיו אנחנו נתחיל עם איפור לערב. אנחנו צריכים להתחיל עם הבסיס, פודרה. אני אביא את הפודרה. או מייקאפ, מה שאתם רוצים, לא מפריע לי. שנייה. הנה הפודרה שלנו, אני רק אביא את המכחול שלה, הוא פה. ואחרי הפודרה אני שמה סומק, אז אני כבר אכין את המפרשת. את הדברים. אוקיי, זה הפודרה שלנו, סבבה? מספר 4 בסופר פארם, כדאי לכם. אתם לוקחים, מורחים קצת, ככה. לוקחים לצד השני ומתחילים למרוח את זה על הפנים, סבבה? יופי. נחזיר את הפודרה ונעבור לסומק. זה סומק שמתאים, אני לא יודעת את זה אתם רוצים להשתמש, אבל אני משתמש בזה של ג'ייד, והוא מספר, אני לא רואה מספר, אבל בג'ייד, אתם תמצאו כזה. שנייה. אתם לוקחים ככה ליפוף, שזה יהיה ככה, זה צריך להיות עדין, ולשים טיפה בכל צד. למרוח, אם אתם רואים שזה חזק, תמרחו גם את היד. תנסו למרוח את זה על כמה מקומות. אוקיי, אנחנו נעבור לצלליות. היום אנחנו נשתמש בצללית, שנייה, בצללית בגוון ירוק. זה מתאים לערב, תאמינו לי. שנייה, אני אביא את המכחול. אני זו שעוברת, סליחה, עוברת פה. זה המכחול, אל תשימו לב, זה גם מהסופר פארם. שם יש דברים מאוד טובים בסופר פארם, אני רק אומרת לכם. ניקח גוון ירוק בעיר כזה. אנחנו לוקחים קצת, מורחים. אנחנו נשתמש בכמה גוונים, אז מורחים טיפה ככה, כאילו בסיס. בינתיים זה לא צריך להיות חזק, ואנחנו נחזק את זה קצת כדי לזרז את התהליך. ועכשיו נעבור לעין השנייה. ואנחנו ננקה את המכחול, מנקים אותו ובודקים שהוא נקי. כן, הוא נקי. וניקח גוון של ירוק קצת יותר כהה, כזה ירוק, האמצעי. ממנו תיקחו ממש קצת. אז יכולים לשים פה קצת, ככה,
אבל תנסו שיראו אותו, לא להתקמצן, סבבה? לפני שנעבור לעין השנייה, נראה לי שאני אגמור עם העין הזאת, אפילו שאמרתי שנעבור לעין השנייה. אם לא יוצא לכם עם המכחול, קחו עם האצבע, זה גם עוזר, זה מאוד עוזר. אתם תראו הבדל. הנה אתם רואים. נחזק קצת את הירוק החלש. ונעבור לעין השנייה, נקק את המכחול. עין שנייה. אותו דבר אתם עושים. כמו שאמרתי, אפשר להיעזר עם האצבע, זה מזרז את התהליך. שלא תשתעממו לי. תמיד תכינו לכם מגבון בצד, שאם נגיד נמרח לכם, קחו את האצבע, תקחו את זה. סבבה? אחרי שסיימנו לשים את הירוק, כמו שאתם רואים, זה נראה לי יצא מאוד יפה. אתם לוקחים אייליינר של ביוטיקר, שאתם רואים, שנייה, שהוא מספר 1, סליחה, כן 1, שחור בקיצור, תפתחו אותו, תבדקו שהוא דק. עכשיו, כשאני אשים אותו, אם אתם רואים שאני לא מסתכל, זה פשוט כדי לדייק, סבבה? האייליינר שאני אשים זה בצורה שונה. אם יצא לכם קצת מעקבים, תשימו על זה צללית. כמו שאתם רואים ששמתי את זה ככה. אתם יכולים לדייק וממש לשים את זה על הקווים. אני לא דייקתי, אבל אני אראה לכם איך זה יוצא שזה מדייקים. אני אמחק את הקטע האחרון. אתם יכולים גם לעשות ככה, אני חושבת שזה יותר עדין לערב. אנחנו לא צריכים ממש להשקיע. ככה. זה מאוד יפה, זה ספונטני. אני אשאל את חברה שלי איך יצא לי, מה היא חושבת איך יצא. מדהים. סבבה, היא עוד מעט תבוא, היא פשוט מתארגנת. היא מה זה בלחץ. נעבור לעין שנייה. אם בא לכם כבר לראות אותה, אני אלך לבדוק מה איתה. טוב, היא מתרגשת, מתארגנת. נראה לי בעין הזאת יצא לי יותר טוב, אתם תגידו לי מה זה.
טוב, אני סיימתי, אני אדגיש קצת. שנייה. טוב, אני הדגשתי. עכשיו נעבור לאודם. סבבה? שכחתי את הדבר הכי חשוב. אני לא יודעת אם יצא לי, כי אני חושבת שחידדתי את העיקרון. אבל אני לא מוצאת עכשיו את המחדד. שנייה, אני אזכור את זה. אוקיי. חכו שנייה, אני הולך להביא את המסקרה הכי טובה. חזרתי, עשיתי את זה מהר כדי לא לתת לכם לחכות. זאת המסקרה קרוליין בקיצור, זה גם מהסופר פארם וזה מאוד טוב. עכשיו, בביוטי קר יש כזאת מסקרה שהיא שקופה, מספר 2, והיא גם מחזקת את הריסים וגם מעלה אותם ומדגישה אותם. אבל תיזהרו שאתם שמים יוצא מלא ושלא ייכנס לכם לי זה פעם קרה וזה שורף. סיימתי. עכשיו אני אבדוק עוד משהו. אני לא זוכרת אם השחור לעיניים שלי יצא. אני קונה גם כחול, זה מאוד יפה, כדאי לכם, מליידי קר. אם אתם אוהבים את השחור, מספר 10, ליידי קר. כמו שאתם רואים, חידדתי אותו מלא, הוא נהיה מה זה קטן. בואו נראה אם יצא לי. לא, לצערי לא יצא, אבל זה מאוד יפה. טוב, נעבור לאודם, סבבה? אוקיי. טוב, יש לי פה כמה אודמים, גם מביוטי קר וגם מליידי קר. ליידי קר יש לי אודם שבת, שהוא מכחול הופך לוורוד פוקסיה, אבל זה לא מתאים לנו לירוק, אז אני אשים אדום כזה כהה, אוקיי? אני אראה לכם אותו. טוב, זה הצבע, אני אגיד את האודמים האחרים. זה הצבע של ביוטי קר, הוא מספר 58. עכשיו, אם אתם רוצים להדגיש את השפתיים, כמו שאמרתי בהתחלה, אתם יכולים לשים את זה. אתם פותחים אותו קצת. בואו נראה אם יצא לי טוב, אני לא תמיד עושה את זה. מזלי יצא לי היום יפה, גם אם זה נראה לכם מכוער, עם האודם אתם ממש לא רואים את זה, תסתכלו. סבבה? אנחנו ניקח את האודם 58 ונמרח אותו, תנסו לדייק. אתם לא חייבים למרוח בצדדים, כי אחר כך זה סתם ימרח לכם, זה לא יפה. הנה, אתם רואים, עשיתי את זה מהר. רואים משהו? גם אם רואים זה מאוד מוסיף. ונראה לי שסיימנו להם, אפשר לחזור קצת עם הפודרה. אם אתם רוצים. טוב, וזה היה האיפור לערב. ביי. שנייה.